עכשיו מאיטליה זוהי סוזנה מרקזי, בת 15, גובהה 1.65 מטר, שוקלת 40 קילוגרם, מדורגת במקום הרביעי באיטליה, והיא אלופה בחבל. כאן היא בתרגיל עם כדור. הקפצת הכדור על הידיים. אקרובטיקה לא משתמשים בספורט הזה, נכון? לא, אבל מה שהיא מביצה כרגע זה אלמנט פרה-אקרובטי, וזה מותר. מאוזן מאוד יפה. שיר קל לעומת העלות והסרט לדוגמה. שני גלגולים לפנים ותפיסת הכדור בשתי הרגליים. סיום התרגיל לסוזנה מרקזי מאיטליה. היא באה מאזור שנקרא ארצו. התרגיל שלה היה די קשה. נראה לי שיש לנו כאן מקבלת חדשה. עבדה בשטף. תרגיל עם לפיד. אנחנו רואים את האלמנטים של סיכון שהיא ביצעה בתרגיל, שני גלגולים ותפיסה נקייה עם הרגליים, תפיסה מאוד קשה, ועוד בסוף התרגיל. ואני מקווה שתקבלו את המתאמנת הבאה.